תודה יקריבנו ויקריב על זבח התודה חלות מצות. חמץ ומצה הם שני דברים הפוכים ומנוגדים זה לזה. חמץ מורה על דין ומצה על רחמים. להורות לנו כי כל ענייני העולם ומאורעותיו, תלאותיו וכל הצרות הבאות לו לאדם, הם בגדר חמץ ודין, אך באותו זמן הם גם רחמים. מצה וחמץ כרוכים יחדיו. לעיני האדם הם ניגודים והפכים, אבל תאומים נוצרו מיד השם להביא אור ורחמים עבור האדם. התודה, קורבן תודה, מעורב חמץ ומצה, דין ורחמים. הלא זה בא על הנס שנעשה לו לאדם אחר שהיה בצרה, קורבן תודה. היה חבוש בבית האסורים, או חולה ונפל למשכב, או היה בדרכים מסוכנות במדבר ובים. אלו הם ניסיונות וצרות שהביאו לנס, לרחמים ולגילוי שכינה. מכל הניסיונות הללו, שהיה חולה וכולי או חבוש, נולדה הכרה חדשה. על ידי הניגודים הללו צריך האדם להודות לשם, כי על ידי הדין נולדו ובאו הרחמים. אז הדין והרחמים שלובים איפה זה בזה. כתוב, כל המשמח חתן וחלה כאילו הקריב תודה, שנאמר מביאים תודה בית אדוני. החתן והכלה כשמתקשרים לבנות את ביתם, נראה הכל מסודר וטוב, המראה נהדר, השולחנות ערוכים, עליהם כל טוב, דירתם מוכנה, מקושטת ברהיטים חדשים, מרהיבי עין, כל הבאים להשתתף בשמחתם, אוכלים ושותים ושמחים בשמחת חתן וכלה, מענגים את גופם ואת רוחם. אבל בכל זאת אצל החתן והכלה מתגנבים הרהורי פחד ודאגה לגבי העתיד, מקנן בליבם חשש שמעציב את רוחם. בתת ההכרה מחרסם את הדאגה על העתיד. מי יודע איך יסתדרו חיי המשפחה? איך יעלה זיווגם? איך ישתוו בדעות? האם ישרה שלום ביניהם? האם יהנו משלווה? או שמא יבואו עליהם ניסיונות בחיים? האם יצליחו להגדיל משפחתם או יישארו גלמודים? כל הפחדים הללו מתרוצצים וסוערים בקרבם, מעכירים במקצת את רוחם ותורדים את השמחה. רואים אותם מתוחים בתוך החופה, מאוד מתוחים. ומתפללים, מתפללים, מתפללים. בכל הבא הוא מפר מהם את המחשבות הללו, על ידי שמשמח אותם, כל המשמח חתן וכלה אמרנו, הרי זה כאילו הקריב תודה. איך הוא מפר את המחשבות הללו? על ידי שהוא משמח אותם. במה? לא בריקודים, לא עושה להם עם ה... לא. על ידי שהוא אומר להם דברי ביטחון ואמונה בשם יתברך, שמסביר להם שדווקא על ידי ההתנגדות של איש ואישה, על ידי שאיש ואישה הם שני הפכים, דווקא מתוך הניגוד הזה, כפי שברא אותם הקדוש ברוך הוא בכוונה תחילה מראש, הרי הם, דווקא מתוך זה הרי הם בונים את בניין ביתם, ועוזרים זה לזה, כמו ברזל בברזל יחד. איך מחדדים ברזל? בעוד ברזל. ככה מחדדים אותם. וטובים השניים מן האחד, הבינה יתרה של האישה, מוסיפה חוכמה ועזר לאיש, כל אחד ממלא את חסרון חברו, ונשלם הבניין באופן יפה ונהדר, לא כמו היום. היום אומרים שוויון, שהאישה והגבר יהיו שווים, אומרים שהם שווים, פלורליזם, שהגברים והנשים יהיו שווים, להשוות אותם בכל. אז השמאלנים התקדמו עוד יותר, אמרו, למה צריך להשוות איש ואישה? ניקח שווים, הם שווים.
אז עכשיו מתחתנים זכרים עם זכרים, בנקבות עם נקבות, כולם שווים. לא צריך עכשיו לעשות את המין מודל מעושה. עושים אותו כמו שהוא, זכר עם זכר, בנקבה עם נקבה, ואז הכל בדיוק ההפך מהתורה שצריך ניגוד. ברזל בברזל יחד, בדיוק הפוך. והאיש הבא לשמח ולעודד את החתן והכלה, מטיף להם ומעורר את רוחם, ומחיה אותם, מדריך אותם לגבי הניסיונות של החיים, ומחכים אותם שמבהיר להם שהניסיונות והניגודים הם מביאים אושר בחיים, הם נותנים טעם ושלווה, אושר וכבוד. אם המשמח משתמש בנימוקים אלה של ההפכים, כאשר הוא משמח את החתן והכלה, אז הוא מעורר ומרומם את נפשם, מעודד את רוח החתן והכלה. אז מה אם יהיה ניגודים? אדרבה, ככה בונים. מה? כשאדם נותן מכה במסמר, אז יש לו התנגדות, אבל ככה זה נדחף לבפנים, וככה נהיה חיבור בין שני קרשים. אבל אם לא, איך זה יתחבר? צריך שיהיה ניגודים. אדם שמחוסה ככה עם החתן והכלה, מעורר ומרומם את נפשם, עודד את החתן והכלה, נחשב כמי שמביא תודה. למה? כי תודה באה מחמץ ומצא מדין ורחמים. על ידי הדין באים הרחמים, ומתוך הצרות נוצר נס. מתוך זה בא אדם לגילוי שכינה, והוא מודה עבור זה לקדוש ברוך הוא. הרי אמרנו איש ואישה, שכינה שרויה ביניהם. וכן המשמח חתן וכלה מביא אותם לידי שמחה והודאה לקדוש ברוך הוא, ומשליחים את יהבם על הבורא יתברך, בהרי האיש הזה שעשה זאת, כמקריב תודה. זה הרעיון שגלום בקורבן התודה. חמץ ומצא, דין ורחמים, וזה צריך ללכת ביחד, הם תאומים שהולכים ביחד, כי מתוך הדין באים לידי רחמים, ומתוך הצרות באים לתוך נס, ומתוך זה מתגלה השכינה שהיא משגיחה, ועל ידי זה מודים לקדוש ברוך הוא, וזהו קורבן התודה. כן. ודאי, יש לו חובות, יש לו זה, מי יבוא? יש לו את העצב שלו. אין שמחה שלמה. והקדוש ברוך הוא מתחשבן ואומר לכם, אומר, אתם כל הצרות באות, יען, כאילו עבדתם את השם, בשמחה. איזה שמחה? יש שמחה, אבל אין שמחה שלמה. העניין הוא, עכשיו הוא נכנס אדם, מורמים בשמחה. ואדם מורמים בשמחה, וכל השנה זה שמחה. למה שלא יש שמחה? אבל כאדם תורך, חתם וקלה, הוא נכנס... אבל אם הסבירו לו את זה עכשיו שבכל עצב יהיה מותר, כמו שאמר שלמה המלך, שבכל עצב יש יתרון, אז אדרבה, אם מתוך העצב אני אכיר את הקדוש ברוך הוא, הרי אם יהיה לי הכל בשלמות, אני לא אצטרך את הקדוש ברוך הוא, אז לא יתגלה לי הקדוש ברוך הוא, אז אני אתגלה לעצמי כאילו. אבל אם יהיה לי איזה עצב, אני אצטרך את הקדוש ברוך הוא, והוא ירעיף עליי מטובו ורחמים, הרווחתי עם העצב את הקדוש ברוך הוא, אז לא שווה, זה השמחה הכי גדולה. או הכל. או תחן. אם אתה טוחן את הכל, אתה מבין, אז הכל ימסע. רבי יחנן אני אומר לך שאומר. עושה הכל.